וואי, ככה לא אנטי ספין, זה האנטי ספין, קלאסי. יואו! תשמע, איך משיגים את התמונות האלה? פייסבוק. פייסבוק. תשמע, זו תמונה גאונית. תחפשו קבוצה שנקראת ג'אגלינג אין ישראל. אני אעלה את זה לשם. יואו! זה לא תמונות גאוניות. שהוא יודע מה הוא עושה. אחרי 10 שניות. היי הפרפר, וואו. אתה צריך לראות את... תן עוד איזה פלאורים. פלאורים שלך יצאו נהדרים. תראה פלאוור. תשמע, אתה יותר חומר מחשבה ותרוץ פה. לא יכול להיות, אתה עושה לך דימוי כמו פרח, כמו עיגול, כמו ספינה וכל כאלה. בצורה כאלה, כמה יש כאלה רצמות. צורות של אש? באנדריק, אתה רוצה לראות סמל של אנרכיה? אסף, ככה בלי כוונה, יש שם לפני הרבה תמונות. וואי, שואר שם. צילמתי את זה במצלמה שלו. תבקש מאסף שיראה לך את הסמל של האנרכיה. יצא לו זה. וזה חצי חוק. אמרנו, רק חסר העיגול. אסף, תראה דקה את הסמל של האנרכיה שיצא. את האנטי-אנרכיה. אלפא את התמונה? גם סטולים. תעשה סטול אנכי. אני מנסה לתפוס סטול אנכי. היי, מעבר מקדימה לאחורה? behind the back? אתה עושה? טוב, אבל סיבובים מקדימה